חבר הכנסת אמיר אוחנה, שלום, לילה טוב שלום, לך. שלום, לילה חבר טוב. חבר ועדת חוץ וביטחון. לאן פנינו, חבר הכנסת אוחנה? קודם כל צריך להגיד, למזלם ולשמחתנו הרבה, לא נפגע לנו אף אחד. משום שאם חס וחלילה זה היה קורה, אז אמנם התגובה שלנו, כפי שראינו, הייתה תקיפה וקשה וחד משמעית, אבל יש עוד מדרגות שאפשר לעלות בתגובה שלנו. אנחנו מקווים שלא נזדקק לכך. זה אחד. שתיים, תראה, אנחנו נמצאים בשבוע מאוד מיוחד. אני חושב שכשההיסטוריה תשפוט את המאורעות, אנחנו עדים לשבוע שבו הנשיא טראמפ פורש מהסכם הגרעין עם איראן, מהלך צ'רצ'יליאני. אבל לפני המרכיבים האלה, אני מנסה רגע לבודד את הדבר הזה מול האיראנים שראינו אתמול בלילה, ולשאול אותך באמת לאן פנינו, האם המסר הזה מבחינת ישראל, אתה אומר, עבר, הספיק, או ש... אני לא יכול להגיד שהאירוע מאחורינו. אי אפשר להגיד את זה עדיין. אנחנו עדיין עם אצבע על הדופק, עדיין בוחנים, עדיין עירניים למה שמתרחש. ייתכן שבזה זה ייגמר. אבל אי אפשר להבטיח את זה, עדיין. כמובן, אנחנו ערים לאפשרות שתהיה תגובה לתגובה, ואנחנו גם ערוכים לזה וגם מוכנים לזה. ואתה מחבר את האירוע הזה, אתה אומר, לעניין הסכם הגרעין, התחלת לומר קודם לכם. כן, התחלתי לומר שהשבוע הזה מתאפיין במהלכים שלדעתי ההיסטוריה תשפוט אותם ברמה הצ'רצ'יליאנית, לא פחות מזה. מה שטראמפ עשה, האופי של המסע, של הפרישה מהסכם הגרעין, והתעוזה, זה מהלך גדול כמובן, להבדיל מקודמו, שלצורך האלגוריה שלנו יהיה צ'מברלין כמובן, אובמה. ואי אפשר לנתק את טראמפ מנתניהו, כי כל טראמפ, אבל הידיים ידי נתניהו. נתניהו אחראי למהלך הזה של הפרישה, שתביא בסופו של דבר לקושי איראני מאוד גדול להמשיך ולממן, אחד, את תוכנית הגרעין שהם טוענים שלא עונים, שתיים, את התוכנית הבליסטית, דיוק הטילים, הסבת הטילים וכו', ושלוש, להמשיך אותה מממנת מספר אחד של טרור בעולם בכלל ובאזורנו בפרט. והערב צריך לומר כבר סנקציות ראשונות שאנחנו שומעים מכיוון ארצות הברית לאיראן. סגן אלוף במילואים אלון אביתר, שלום, לילה טוב לך, מומחה ומרצה לזירה הפלסטינית. תכף נדבר גם לקראת מה שצפוי לנו מחר, יום שישי בזירה של עזה, לא שכחנו, היא עדיין שם, אבל בכל זאת כמה מילים על העניין האיראני? קודם כל, הזירה הדרומית איננה מובלעת, היא קשורה באבותות לפעמים לזירה הצפונית, הן משליחות זו על זו. יש השראות הדדיות, ואני רק מזכיר שתנועת החמאס, או הזרוע הארגונית בתחום הטרור שלה, מזה תקופה ארוכה, פועלת לחיזוק שיתוף הפעולה עם חיזבאללה בדרום לבנון. כך שאנחנו מדברים על שתי תנועות שאומנם שונות בהיבט הדתי שלהן, החיזבאללה המשיעים והחמאס היא סונית, והאג'נדה היא שונה וכן הלאה, אבל א', יש אויב משותף. עצם זה שיש אויב משותף, זה חיזק את שיתוף הפעולה ביניהן, גם בתחום הארגוני וגם בתחום הטרור, כולל בתחום העברות הכספים, מחיזבאללה לחמאס וכיוצא בזה. לכן הציפיות, לצורך העניין... אבל עדיין מידת או הרצון, הרצון להיות מעורב מצד חיזבאללה בכל הסיפור הזה, זה עדיין בגדר סימן שאלה. בוודאי. זה לא שהדבר הזה ירד מהפרק. לא ספק. אני מתחבר גם לדברים שאמר חבר הכנסת אוחנה, אבל אני אומר זאת כך. קודם כל, אנחנו צריכים להתרגל בעצם העובדה, ואני מחבר את שתי החזיתות יחד לשאלתך, שאנחנו צריכים להסתכל בפרספקטיבה הרבה יותר ארוכה. המבחן הוא חשוב, הוא קיים, הוא אפילו דחוף לימים הקרובים, כדי שאנחנו עדיין נשמור על אותה עליונות אווירית ואותה עליונות מודיעינית עם אפס נפגעים וכולי, כפי שמצוין. אבל אנחנו נכנסים למציאות אחרת עם כללי משחק אחרים, ואנחנו צריכים להבין שהחזית הצפונית היא איננה פרק חולף ואיננה פרק זמני. היא חזית ארוכה ומתמשכת. לפעמים היא תדע תקופות יותר מתוחות עם היבטים אופרטיביים, כפי שראינו השבוע, ולפעמים היא תדע תקופות יותר שקטות. איראן, אני חושב שהמטרה או היעד הישראלי, הלא יומרני אלא הריאלי, הוא לא להעלים את הנוכחות האיראנית בסוריה, כי זה לא יהיה, אלא לצמצם אותה עד המינימום שניתן. יש מושג בשפה הצבאית שנקרא מלא מחדש. כאשר אתה מחסל חלק מהארסנל, אז החלק הזה, השאיפה שלו, של מי שחתום עליו, זה להשלים אותו ברבות הזמן, עיין ערך חיזבאללה לאחר מלחמת לבנון השנייה ועד היום. ולכן אני חושב שהמאמץ הישראלי שידרש לאורך זמן, בשום שכל, בפעולה חירורגית, בפעולות חירורגיות, בסיכול מושכל ונכון, יהיה כזה שאנחנו תמיד נדאג
הייתי אומר, אני לא אוהב להשתמש בביטוי לכסח את הדשא, אבל לדאוג שגובה היכולת או הרף להגיב יהיה נמוך ולא יהיה להם כדאי להגיב. שזה אגב חבר הכנסת אוחנה מתחבר למה שדווח הערב כמחלוקת בדיוני הקבינט. ועל פי הדיווח משם, השר יואב גלנט אומר, בנקודת הזמן הזאת להגביר את הלחץ על איראן, כלומר לא להסתפק באיזושהי תגובה אחת פעמית, אלא לנצל את חלון ההזדמנויות הזה, להגביר את הלחץ על איראן. תראה, הדילמה תמיד כשאתה עוסק בעניינים הללו, היא עד כמה אתה מותח את החבל. כי מצד אחד אתה לא רוצה להגיע להסלמה, אתה לא רוצה עכשיו מלחמה, אתה לא רוצה אלפי טילים שנוחתים על ראשיהם של אזרחי ישראל. מצד שני, אתה כן רוצה להיות מאוד ברור ותקיף. אז אני חושב שהמרחק שהממשלה, או שהצבא ומדינת ישראל הלכה אליו בהתקפה הלילה, היה מרחק רב דיו בשביל להעביר מסר חד, חלק וברור. ואם נצטרך, הלוואי שלא נצטרך. כן. יש לנו עוד מדרגות לעלות, מדרגות משמעותיות מאוד, לעלות ברמת התגובה. טוב.